מה המצב? שבוע טוב. רוצה לספר לכם על שני דברים שקרו לי השבוע. תשפטו אתם. בא לי איזה אחד שבוע שעבר. אומר לי, ג'ומבה, תקשיב, יש לי רעיון אדיר. אדיר! אומר לו, נו, ספר, דבר. אז ככה, אנחנו מגיע מישהו מאוד מפורסם להופעת בלוז. הוא יעשה את ההופעת בלוז. אנחנו נביא נגנים, שהם נגנים איתך, אנחנו נקרא להם, אנחנו נעשה ביחד איתם הופעת בלוז, יהיה ערב בלוז, אתה לא תופיע בערב של הבלוז, אבל אתה תביא ציורים שלך ואנחנו נעשה את הארוחה במקום בזמן שתהיה הופעת בלוז בלי ג'ומבר. זה הראש. זה אחד. אמרתי, תן לי לחשוב על זה, בן אדם. אתמול ניגענו במקום שנקרא דורות. עליתי לבמה לנגן. מאון לאון פגש איזה אחד שעובד על האלבום שלו. הוא עושה אלבום, אלבום הוא עושה. והוא אומר, אני באלבום הזה לא רוצה לנגן. כל מיני אנשים, חברים, יבואו, ינגנו. ואז הוא אומר לי, תבוא, תבוא, תנגן, תעשה לי קצת קווקה, קווקה עם הגיטרה. תני לי כמה קטעים חשמליים, חשמל מגניב. ואז הוא אומר לי, אני אשלם לך בבירה וסמים. אמרתי לו, אוקיי, אני אחשוב על זה. עכשיו חשבתי על זה. ואני רוצה להגיד לכם פחות, חברים, פחות, פחות הקטע שלי. פחות, פחות הקטע שלי. והמבין, יבין. ומי שלא מבין, לא צריך להבין כנראה. אוי, שיש שבוע טוב, מקרוב שיר חדש. אוי.